דניאל יובל, אני בן 14 ברמת השרון. שבת אחת לפני 3 שנים, אני ומשפחתי הלכנו לרמת הגולן לשחק משחק. בדרך לנסיעה ברמת הגולן, אבא שלי כל הזמן סיפר לנו על הקרבות הקשים שהיו ברמת הגולן, ועל זה שיש מוקשים, ואז שאלתי אותו, אבא, מה יקרה אם נראה מוקש? ואז הוא אמר לי שאין לי מה לדאוג, שהם מקודרים היטב. ואז הגענו לרמת הגולן, אמא שלי והאחיות הקטנות שנשארו באוטו כי היה להם קר, ואני, אח שלי, אחותי הגדולה ואבא שלי פנינו לשחק בשלג. לא הספקתי לשחק בשלג בערך 5 דקות, ואז שמעתי רעש מאוד חזק. בהתחלה לא הבנתי כל כך מה קרה לי, אבל אז הבנתי שדרכתי על מוקש. ישר ראיתי שנקטעה לי הרגל, ושמעתי את אחותי צועקת שהיא עברת. אבא שלי ישר רץ לקחת אותי ואת אחותי, והוא טיפל בנו. אני כל הזמן אמרתי לאבא שלי, אבא, אל תדאג, אני אתגבר על זה, אני אהיה בסדר, אז הכל בסדר. ואז הוא הוריד אותי למטה, וטיפל בי, עשה לי חוסם עורקים, ואחרי חצי שעה הגיע מסוק שלקח אותי ואת אחותי לבית חולים רמב"ם בחיפה. כתוצאה מהפיצוץ נקטע לי רגל ימין, וחלק משריר התאומים ברגל שמאל חסר לי. אחותי החלימה מהפציעה שלה. היא עכשיו רואה. הכל בסדר איתה, ונשארו לה רק קצת צעקות ברגליים. כל הזמן בשיקום שלי, הייתי בשיקום 4 חודשים, עברתי בערך 20 ניתוחים. כל הזמן בשיקום ידעתי שיש לי מטרה אחת, וזה שנדאוג שמה שקרה לי לא יקרה לאף אחד. וישר התחלתי לעשות, עשיתי הרבה כתבות בעיתון ובטלוויזיה, והיו לי הרבה נאומים בכנסת, ודיברתי עם ראש הממשלה, וטסתי לנאום נאום באו"ם של שווייץ. ואז אחרי שנה, אחרי כל הפעילות, עם עזרה של הרבה מאוד אנשים, ובמיוחד של חבר הכנסת צחי הנגבי, הצלחנו להעביר את החוק, ובעצם ב-2011 כאילו יצא חוק לפינוי מוקשים. ובעקבות החוק יצאה הרשות לפינוי מוקשים, שהיא בעצם התחילה לפנות מוקשים בארץ והתחילה לפנות בנאות הכיכר. הרשות כוללת לפי דעתי כ-60 עובדים, ויש לה תקציב של 27 מיליון ש"ח בשנה. וזה בעצם כל הסיפור של הפציעה שלי. ועכשיו אני רוצה כאילו קצת להסביר לכם על הפרוטזות שלי ועל הספורט שאני עושה. אז בעצם מה שעכשיו אני לובש זה הפרוטזת הספורט שלי, שאותה אני לובש בערך כל היום, חוץ מבלילה, כי לא נוח לישון איתה, וגם לא בריא. היא לוחצת כאילו על הרגל, אבל אין מה לעשות איתך להתמודד. לוקח לנו להתרגל בהתחלה, היה לי ממש קשה לשים אותה. עכשיו אני כבר אותה כל היום, אני עושה את כל הספורט שאני עושה, כדוריד, כדורגל, אני רץ, אני עושה רוח, אני עושה את הכל. זאת הפרוטזה שהכי נוחה לי. ואני ואבא שלי חשבנו על פתרון, כי בכל זאת לא נוח להיות אותה כל היום, אבל פתרון מה אני אעשה באמת שאני מגיע הביתה. ועלינו על פתרון שאנחנו קוראים לזה נערה, אבל זה כאילו פרוטזה הבית, שאני מכניס את השם ברגל, ואני הולך לזה, אין לזה את הגרב סיליקון שלוחצת, וזה פשוט נוח, אני לא יכולה לעשות את זה ספורט, כי אין לי משהו להחזיק את זה,